שלום ריו, אני אשמח שתספרי לי את סיפור העלייה שלך. אוקיי, אז באתי לישראל פעם ראשונה שהייתי בת 16, תוכנית בשם ניפטי, דרך התנועה הרפורמית בארצות הברית, שזו תוכנית של נערים אמריקאים רפורמים שבאים ללמוד בארץ 5 חודשים בבית ספר, בשנה השלישית של הבית ספר, ופשוט הגעתי ועברתי איזושהי הערה והתאהבתי בארץ, התאהבתי בשפה העברית, וזה היה משהו שלא ראיתי, לא שמעתי אליו, לא חוויתי אי פעם, אז הכל היה חדש ומרגש וזה. ואז שחזרתי לארצות הברית, סיימתי את הבית ספר ופשוט הבנתי שהייתי חייבת לחזור לארץ, אז חזרתי לעשות שם שירות, שוב דרך התנועה הרפורמית. וגרתי בקיבוצים ובערים ובמושבים ועבדתי בחוות ולמדתי עברית והתנדבתי וכל הדברים שצעירים עושים בשביל השירות. ואחרי איזה חודש שהייתי בארץ הלכתי לעשות את הנזם הראשון, עכשיו אני יכולה להגיד שיש לי 3, אז זה מצחיק, והלכתי לעשות נזם ואמרתי לחברה שלי מה יקרה כשאני אתגייס. ואז היא יצרה והיא אמרה כזה, מה זאת אומרת כשאני אתגייס, כאילו האם תתגייסי? אמרתי, מסתבר שכבר החלטתי שאני מתגייסת לי, שאני מודעת לזה בכלל. ואחרי חצי שנה פחות או יותר שהייתי בארץ בשנת שירות הזו, התקשרתי להורים שלי, אמרתי להם שאני מעוניינת להישאר ולהתגייס ולעלות לארץ וכל ה... כבר קראתי לזה באינטרנט שזה אפשרי, כי לפני זה לא ידעתי, לא הכרתי אף אחד שעשה כזה דבר. ואימא שלי, כמו אמא טובה, טוב, נדבר על זה פעם אחרת, תחזרי הביתה, בואי נשב ונדבר על זה כמו שצריך. ואבא שלי פשוט ניתק לי בטלפון ולא דיבר איתי 3 שבועות. וכל השנה פשוט הבנתי שזה המקום שלי, התחלתי ללמוד עברית בהתנדבויות. והיו לי משפחות מאמצות שרק דיברו איתי בעברית, התחלתי לראות ארץ נהדרת, כל הדברים האלה. ואז שחזרתי לארצות הברית, שהם החליטו, ההורים שלי, שהם החליטו שראוי לי ללמוד שנה באוניברסיטה בחו"ל, ואז אם עדיין בא לי לעלות לארץ, אז אני יכולה לעשות כך נטו מהחשבון בנק שיש לי, והם לא מוכנים לעזור לי כלכלית או לתמוך בי נפשית או מה שזה לא יהיה. ואז מצאתי גרעין צבר דרך האינטרנט, שזו תוכנית כמו גרעין נחל פשוט לעולים חדשים וצעירים שמתגייסים בלבד כחיילים בודדים. ויש מפגשים וכל מיני דברים כמו תנועת נוער ומחנה קיץ ועושים פעילויות ומדברים על המשמעות של להתגייס לצבא זר כאמריקאים ישראלים או יהודים. ואז במהלך המפגשים שהיו לנו פשוט הבנתי שזה הכיוון שלי בחיים, לא אפילו חשבתי פעמיים שאני לא במקום הנכון. אחרי שנה עזבתי את התואר ובאתי לארץ, ואחרי חודש כבר התגייסתי. ופשוט, אני פשוט לא מרגישה אמריקאית בשום צורה באופן. שזה מצחיק כי הצחוקים שלי עדיין צחוקים של אמריקאים, חוש הומור כאילו, ואני די מתלבשת כמו אמריקאית, ואני גם מדברת עם חברים שלי באנגלית, כאילו דוברי אנגלית, חברים דוברים אנגלית, אבל אני די מנהלת את רוב הלימודים, רוב החיים שלי בעברית, שומעת מוזיקה ישראלית, יוצאת עם ישראלים, אוכלת אוכל ישראלי, כאילו זה לא, אני לא נחשבת אמריקאית בעיניי. ורק הבנתי את זה ברגע שהגעתי לארץ. זה לא שניסיתי לברוח מארצות הברית ומצאתי את ישראל, אז פשוט הגעתי לפה והבנתי שזה המקום שלי. זהו, עכשיו היינו... ואז אחרי הצבא התגייסתי להיות מדריכת חי"ר. לא ידעתי עברית אז, העיפו אותי מהקורס, כי לא ידעתי עברית, אמרו לי שזה מסוכן. פשוט אמרתי כזה, כן מפקדת, מה שאת רוצה, כאילו. איכשהו התגלגלתי לדובבן,
הייתי מש"קית תיאום שנה, תיאמתי את כל הניווטים והאימונים של היחידה, ואז הייתי פייפייט, ואחרי השירות עבדתי חמישה חודשים בתוכנית נפטי, שהגעתי לארץ דרגה כנער בת 16, ואז סיימתי שנה במזרח, כמו כל ישראלי אחרי הצבא, ואז עכשיו אני לומדת בגוריון. ובעצם נשמע שגילו את כל התהליך עשית די לבד, בלי תמיכה מהבית. תוכל טיפה להרחיב על זה? שמי, אני בת יחידה, באה מבית עם הורים גרושים. אני לא משנה מה הייתי בוחרת, אמא שלי אפילו אמרה לי, אם היית רוצה להיות שחקנית בניו יורק, היינו אומרים אותו דבר. אני לא משנה אם את רוצה להיות מורה ברוסיה, כאילו לא היינו תומכים בזה. זה לא דווקא ישראל, זה לא דווקא הצבא שלהם. זה שאת... הם מבחינתם, מבחינת אבא שלי, הוא ראה את זה כבריחה, בריחה, כאילו שאני בורחת ממנו. הוא חשב שהוא לא היה הורה מספיק טוב, והוא חשב שעשיתי לו, שאני עושה לו דווקא, שלא קיבלתי, לא יודעת, מספיק בילדות. אז פשוט אמרו לי, כאילו, לא משנה מה היית עושה, לא היינו נראה את הולכים בזה, ובמיוחד שזה... בנוסף לזה שאת מתגייסת את הצבא שונה לחלוטין ממה שאנחנו מכירים, אז כן. היי, ומי כן עזר לך בתהליך? כי דיברת על צבא, אבל מוסדות, ארגונים או אנשים שהיו חלק גם צבא, נפש בנפש. הייתי, גרתי בקיבוץ חצרים, שזה איזה 20 דקות מסיעה מפה, ושם היה לי רכז, והוא ממש עזר לי. ובתכלס, בתכלס, היו לי מספיק חברים ישראלים מהמחנה קיץ ומהתנועות נוער, שזה לא היה, זה היה מובן מאליו בעיניי שאני לא לבד בארץ. שאני לא... יש לי חברים שבאמת באו כמוני בלי משפחה, אבל גם בלי עברית וגם בלי חברים ישראלים. כאילו, מבחינתי כבר היה לי את המספיק כדי לחיות פה ולהקים חיים. אבל כן, גרעין צבר ונפש בעיקר, ואז דובדבן פשוט עזרו לי, כאילו היחידה עזרה לי מלא. ומה היו באמת הקשיים העיקריים שצריכה בהם עזרה? את יודעת, אני תמיד אומרת, כאילו בשלב הזה, הקשיים שאני עוברת עכשיו זה פשוט כמו כל ישראלי אחר. עכשיו אני לא עוברת קשיים של עולה חדשה. דברים שקשים לכל ישראלי, אבל אז הם היו קשיים של לא לדעת עברית ולא ללכת לסופר ואין לעובד סבלנות להסביר לך הבדלים בקורנפלקסים או מה שזה לא יהיה. באמת לפתוח חשבון בנק או להשיג טלפון שעובד וכל השטויות, כאילו אלו דברים שכל עולה חדש עובר, אבל זה לאו דווקא משהו שמישהו יכול לעזור לי איתו. זה כאילו, לפעמים אתה צריך ללמוד בעצמך איך מתגברים על דברים כאלה כדי ללמוד. בעיקר זה העברית. אני זוכרת שהייתי פשוט יושבת עם חברים, אנשים שאני הייתי חושבת עליהם כחברים, והייתי אומרת, הייתי מקשיבה לשיחה ולא... ויודעת מה אני רוצה להגיד, ויודעת שאני מצחיקה ואני מסוגלת לשתף פעולה ושיחה, ופשוט... יושב בשקט, ואז כולם חשבו שאני בגלל שקטה ואני כזו, וכאילו הם לא קשיים דווקא שהמדינה יוסרת. יותר חברתי, שפשוט בא לי להצחיק את החברים שלי ואין לי, אני לא מסוגלת. אני זוכרת כאילו, בשנה הראשונה שלי בארץ, פשוט אמרתי, לדעת עברית, כאילו להגיע לשלב שאני יכולה להצחיק מישהו בעברית, זהו, כאילו ניצחתי. אני יכולה לעזוב את הארץ מבחינתי, כאילו. ויש את הקשיים היותר מעצבנים, שנגיד, היה לי מפקד שלא אהב אותי משום מה, שפשוט נתן לי לסגור איזה חודש וחצי ברצף, שלא עשיתי שום דבר. אז, ואין לי הורים שיגידו שזה לא בסדר, אין לי מישהו שיגיד שההתנהגות שלו היא לא מתאימה לחיילת, כי לא ידעתי, לא היו לי אחים שהיו בצבא, לא... כאילו היה לי חבר בזמנו, אבל שוב, זה גבר, כאילו כבחורה יחידה בפלגה של לוחמים,
יש לפעמים התנהגות שאני לא ואף ידעתי שהיא לא בסדר. אז יש דברים שאם היו לי הורים ישראלים או אנשים שהיו שומעים את הסיפורים ואומרים כזה, שמי זה לא נשמע לי מתאים, זה משהו אחד, אבל בגלל שגם כל החברים שלי הם היו עולים חדשים, גם חיילים בודדים, אז הייתי מספרת משהו וכולם אומרים כזה, וואי, זה גם בסה, זה גם קורה לי. לא היה אף אחד שאמר כזה, אולי מפקד לא צריך לדבר לחייל שלו ככה. אבל בעיקרון, אני חושב שבאמת לא בקטע מתנשא, אבל הסיפור שלי הוא נחשב הצלחה מבחינת עלייה. שיש לי מתוך ה-20 אנשים שעלו איתי לארץ בגרעין, אנחנו כאילו מעט נשארו בארץ, ואלה שנשארו הם ההורים שלהם ישראלים, או נולדו בארץ וחזרו. כאילו מאיתנו שנשארו, אנחנו אולי 4 אנשים, כאילו שאנחנו אמריקאים, חלוטין. אז כל הקשיים שעברתי, הם כבר לא רלוונטיים, הם כבר מצחיקים אותי. שאני עובדת במשרד בצבא, ומישהו נכנס ושואל אותי אם הוא יכול להדפיס משהו, ואני אומרת לו, אין דיון. כאילו, אין דיו. והוא מתחיל לצרוח עליי, סבבה, אני לא צריך לדבר על זה, רק רוצה להדפיס משהו. זה דברים כאלה שפשוט מתגברים עליהם עם הזמן. ומה, יש לך כזה זיכרונות מסוימים טובים, או איזושהי חוויה לצד הקשיים? כאילו, את מספרת דברים גם מאוד שלך טובים, אבל ככה מה הזיכרונות העיקריים, הטובים מכל התהליך הזה? הטובים? טוב, זה באמת כאילו, יש את זיכרונות של המשפחה המאמצת, שפרשת אותם בפעם הראשונה, ויש את זיכרונות של הייתי פרק שלם של ארץ נהדרת, שזה היה מגניב רצח, והבנתי הכל. או נגיד, אני ממש זוכרת שישבתי ולחו אותנו להופעה של כנר הגג, ואני גדלתי עם זה בבית, יהודי בארצות הברית, באנגלית, אז כאילו פתאום לראות זה בעברית והבנתי הכל, הייתי בעלן מעצמי. וכן, כאילו, פשוט הכל היה חלק, כל המעבר הזה. ביתה בה הייתה לך משפחה מאמצת? משפחה מאמצת. האמת? זהו, לא, האמת שתפסתי קרבי מבסיס מסוים לבסיס שלי, כי הם מלא רכבים עברו משם לשם. מי שהיא באה, היא אמרה לי שהיא תיקח אותי, היא מפקדת, היא גרה ליד, נננה. ומשום מה היא פשוט אמרה כזה, רגע, את חיילת בודדה? בא לי לאמץ אותך. ועכשיו ההורים שלי אמרו לי שזה, הם לא אוהבים את זה. הם לא אוהבים שאנשים רוצים לאמץ אותי, כי יש לי משפחה. הם פשוט בוחרים לא לתמוך בי כלכלית. ובשלב, במהלך השנים, כאילו אבא שלי התחיל להבין למה אני שם, למה אני פה ולמה אני נשארת. אז אמרתי לשמי, זה לא כזה מתאים, יש לי כבר כאילו את הגרעין ויש לי, היה לי חבר, אז אני מסודר, הכל טוב. אז היא אומרת, טוב, בסדר, תביא את המספר ונדבר. יום אחרי זה היא באה עם עוגה ובגדים לחורף, וארוך אוכל וזה, היא באה כאילו עם איזה 3 שקיות ענקיות, עם צ'וקולוקים ונישושים ומה שזה לא יהיה. והיא שם פשוט אמרה לי כזה, רק שתדעי, אני מאמסת אותך. שזה היה מדהים, והיא בסוף קנתה לי רוב הדברים שיש לי כרגע בדירה, ואנחנו עדיין בקשר, דיברנו שבוע שעבר ב-SMS'ים. ויש לי כמה משפחות מאמצות נטו מהזמן בארץ, אני פוגשת זוג מבוגרים, שכל הילדים שלהם כבר יצאו מהבית, ומחפשים מה לעשות, וחברים של חברים, ורוצים לעזור לי, שזה נחמד, תמיד בא בטוב. ועכשיו אני די, כאילו, אין לי משפחה מאמצת מבחינתי, כי אני כבר לא צריך. ואני, כאילו, אני פשוט הולכת לבית של השותפה שלי כל הזמן. הבית שלה, מבחינת ההורים שלה ומבחינתנו, זה הבית שלי לחלוטין. ואני מוזמנת ללכת מתי שבא לי לעשות מה שבא לי, כמו הבית של ההורים שלי. אז כן, נחמד. איזה כיף.
ואיך את מרגישה שכל הסיפור הזה והעלייה הזאת עיצבו אותך למי שאת היום בגיל הזה? אני לא חושב שהסיפור הזה עיצב אותי למי שאני היום. אני חושב שזו מי שאני, פשוט גיליתי שהדברים האלה קיימים. כאילו, אמא שלי תמיד צוחקת שאפילו אם לא הייתי יהודייה, הייתי מגיעה לארץ. כאילו, אפילו אם הייתי, אם באתי ממשפחה אחרת לחלוטין, באפריקה, אם, כאילו, מה שזה לא יהיה, עדיין הייתי מוצאת את הדרך שלי פה. שזה לאו דווקא, לאו דווקא יהדות ולאו דווקא ציונות, לאו דווקא ישראל, אבל זה, כאילו, האווירה והתרבות פה, זה, כאילו, כל הדברים האלה כן משפיעים. אבל זה, אני חושבת שזה גרם לי וזה בנה אותי, כאילו בנה אותי, אפשר להגיד, להיות מי שאני. וזה מי שאני, פשוט כאילו דרך הדברים האלה הגעתי לבוא. ומה באמת בתרבות ובאווירה הכי עושה לכם? כי לא יודעת, זה פשוט כולם חמים, כולם נחמדים, ונגיד, אוקיי, נגיד, דוגמה מושלמת, אני גרה מעל מסעדה. כאילו, אני דירה הראשונה מעל מסעדה, ולפעמים פשוט החשמל, כאילו, פתאום מתעוררים בוקר אחד, אין לנו חשמל, אין לנו מים, אני מתקשרת לבעל הדירה, הוא, תוך 10 דקות הוא בא, אני כבר צחצחתי שיניים ושטפתי פנים בשירותים של המסעדה, כי הם אוהבים אותנו כל כך, הם כבר דופקים על הדלת ואומרים לנו שאין לנו חשמל, דואגים שיש לי קפה חם, כאילו קפה קר, סליחה, כי אין חשמל. דואגים שיש לי קפה ותה בידיים שלי, שאני מצחצחת שיניים ושירותים שלהם. אמרתי למנהל שאני עובדת, אני גם עובדת במסעדה, אמרתי לו שאני חושבת לקנות אוטו. הוא אמר, למה שתקני אותו אם את יכולה לקחת את שלי? ומבחינתו זה מובן מאליו. לעזור לעובדת שלו, לעזור לחברה שלו, למה לא? דברים כאלה בחיים לא היו קורים בארצות הברית מבחינתי. או נגיד, אני מתה לסיפור הזה, שהייתי בת 18, הייתי בשיעור של היסטוריה באמצע מבחן, קוראים לי מהמשרדים של בית ספר, שאימא שלי בחוץ עם שתי נשים ואני צריכה להגיע. זה כזה קלאסי, אימא שלי, כאילו היא עושה דברים כאלה כל הזמן. אני יוצאת החוץ על החנייה, היא עומדת שם עם אישה מבוגרת, ובת שלה, נראה לי בת 25 אז, ואני, היי אימא, כאילו אני באמצע מבחן, מה קורה, והיא אמרה, וגדלתי בעירה, כאילו, אזור מאוד מאוד קטן, והיה לנו דגל ישראלי מחוץ הבית. ואז היא אמרה לי, כן, אין ישראליות, עושות road trip בקליפורניה, איכשהו הגיעו לרחוב שלנו, כאילו, קצה של העירה, ראו את הדגל, עצרו, עלו לבית שלנו והתחילו לדבר איתי, ואנחנו הולכות לטייל ביחד היום. ואמרתי, קול, מגניב, כאילו אני לא יכולה לבוא, אני באמצע מבחן, טוב, אחרי זה תבואי. הם היו אצלנו יומיים, ובסוף נסענו איתם לסן פרנסיסקו, ובחינתנו זה הכי טבעי, זה תרבות הישראלית, זה תרבות חמה ותרבות מקבלת, ומה כל החברים שלנו אמרו לנו? אתם תתעוררו בבוקר ולא יהיה לכם טלוויזיה, הם יגנבו את כל הכסף שלכם, הם יהרגו את הכלב, כאילו, דברים הכי קיצוניים שאפשר. וכאילו, מבחינתי זה החיים. וכאן לא צריך לחשוב על זה פעמיים. זה פשוט, זה התרבות פה. שם זה לא. רק כשמבינים את הצד שני, מבינים כאילו כמה זה טוב. אז את איתנו פה. חלשת. טוב, תודה רבה. בכיף, ממש בכיף.